שקט, פסטורליות, זה מה שאנחנו רואים. אנחנו נמצאים פה בעין שוירח הנמצא במורדות הדרומיים של הגולן. בתחרותנו היום השתתפו ארנון לבנוני הידוע הכוח. הידוע כהכוח, דודנו יצחק שידוע בכינויו הסנדל, האוכל, הבלסן, שהוא יתפקד גם כשופט. אבינו היקר הידוע הקופץ כחבית, הקופץ כחבית ונראה מקל שדוף. הספורטאי המצטיין אדון יואב שעוד שבועיים מגיע לישיבת שבי חברון, הנקרא הדג. עבדכם הנאמן הנקרא הצפרדע, פטיש כריש. טוב, אנחנו עושים תחרות מאוד מעניינת, תחרות קפיצה לבריכה. הראשון שהתמודד זה אבינו היקר, המכונה... תקשיב, אתה מזיז את המצלמה כמו אני לא יודע. אבל אל תלמד את הצלם איך לצלם. הצ'יטה הרועדת. לפני שנתחיל אני רוצה תקציר קטן של השופט. השופט תסתכל על מבנה הגוף. מה יש לך לומר? על השחיין. שיאבטח את עצמו מאוד. תחבושת בטן. יאללה, שיקפוץ. בוא נראה מה הוא שווה. ברדסים. רק שנייה. אנחנו פה תופסים פה עמדה. רק שנייה. קדימה, להזניק. היי! וואו! פיה וורדי! איסטלבילה קיש קריה. איפה הוא? הוא נעלם לנו, והוא יוצא בכלל מהצד השני של הבריכה. מחיאות כפיים, איזה? לא. טוב, כן, השופט, איך הייתה הקפיצה? 7 ועוד 400 מאיות על השתדלות. עוד משהו? 7.4 בסולם שליך. ונעמוד המתמודד הבא, אדון יואב השחיין. תפוס עמדה. אני גם רוצה. שנייה, הוא בא לשחות, שנייה. רגע, ככה, שנייה. קדימה, מחכים להזנקה. האם השופט נותן את האישור? יש אישור? 2, 1, go! שיעלה כבר. הופה! יאו, וורדי, מחיאות כפיים חסרות. כן, השופט, מה ההתרשמות? 8.2 ועוד 400 מאיות על מרחק, בכפוף לבדיקת חומרים אסורים בדם. 8.6. 8.6, אבל בכפוף לבדיקת חומרים מסוכנים בדם. טוב, נעבור לשחיין הצעיר, אדון ארנון לבנוני, שייתן לנו פה את הקפיצה המטורפת שלו. האם אתה מוכן, ארנון? רגע, יקפוץ אליי, חכה שנייה. שיקפוץ אל אבא, אתה אומר? האם השופט מתיר את זה? למה אליך? אבל בלי המשקפיים. הוא לא בן ביטחון. זו. רגע. איזה הכנות, בוא'נה, זה הולך להיות פעלול מיוחד, צחי? הוא צריך עזרה של עוד מישהו. מוכנים? שור. תן בראש, ארנון. יש אישור. הופה! איזה יופי, מחיאות כפיים סוערות. צלם, פה. אבא, מה אתה עושה? 6 ועוד 2 נקודות על שם היותו בעליל ניצול שואה. 8! הופה, 8. תחזיר אותי. יואב יצלם את השחיין יהודה? איפה אתה קופץ? כן, יהודה אחינו המהולל והבכור, מקור גאוותנו, הולך לעשות כבוד. ברכיים, אחרי שאתה קופץ.
להלן יקרה היפה. יהודה, בתצוגה מקדימה. לא תראו אותה בחיים. מה שיפה אצלה זה הפשטות. אני מודה לכם! אני מודה לכם! איך היה? ציון! בראבו! בראבו! אני הייתי יהודה! כמה קיבלתי? בראבו! כמה קיבלתי? השופט, שהשופט... תעשה קלוז אפ פשוט. השופט. אנחנו רצים לשופט לשמוע מה הניקוד. אני מייצג את כלל ועדת השופטים בפה אחד. 10 עגול. 10 עוד הפעם! עוד הפעם. עוד הפעם! נתראה במעיין הבא, בעין שוקו, בתחרות הבאה שלנו. אתם אני הייתי יהודה, אתם הייתם כאן נחמד. רק רגע, סליחה. אחד מחבר השופטים העיר את תשומת ליבי שאומנם הקפיצה הייתה יפהפייה, אבל היא לא הייתה קפיצת ראש, ועל כן אנחנו נאלצים בצער רב וביגון קודר לפסול את הקפיצה המרהיבה, אבל עדיין, כפיים. אבל בוא עושה תמונה עכשיו רגילה בתוך המים, אל תעשי. איך אני... תיתן את המצלמה לצחי. תפסיק את הוידאו. איך אני מפסיק? אתה שם בלחנן, תלחץ על הכפתור שמפסיק את הוידאו. איפה? האדום הזה, נו.